מה המצב? אז ברוכים הבאים ל-Coffee Way of Life. DF83, סוף כל סוף, סקירה. היו הרבה שאלות, מה קורה, מתי יש סקירה, מה אתה חושב עליה, איך הטעמים, כן ניש, כן DF, מה זה? אז אני אנסה עכשיו לא יותר מדי זמן, קצת לתת מה אני חושב על המתכנה הזאת, ומה אני חושב לעומת מתכנות אחרות, ומה אני חושב בכלל על ההשוואה שלה לניש או לכל העניין הזה. טוב, אז דבר ראשון, DF83, מתכנה מבית טורין, או לא יודע, יש לה הרבה שמות. בגדול, האחות הגדולה של ה-DF64, סכינים שטוחים, 83 מילימטר. סך הכל דומה ל-DF64, אבל נראה שהפנימו את כל הלקחים מהבעיות שהיה ל-64, ועשו פה מתכנה הרבה יותר חזקה, הרבה יותר רצינית, בנויה כולה מתכת, כבדה מאוד, האיכות בנייה נראית מצוינת, הפיקו לקחים גם כל החיווי פה, גם שמו לה את הקולר הזה, שאתה רואה בדיוק את המספר, מאוד נוח להזיז פה, המבנה של הסכינים הוא בנוי קצת אחרת, לא יודע להסביר את זה לגמרי, אבל במקום שהסכינים העליונים יזוזו, הסכינים התחתונים זזים, בקיצור בנו את זה קצת אחרת, שהכיוון פה הוא יותר נכון, יותר טוב, יותר קל לכוון. גם אותו דבר, מגיע עם הקוס, רק שזה מגיע עם הפאנל גם, שזה יושב יותר קרוב, כדי שלא יעשה בלגן, כי אם לא עושים RDT, אז יש פה יחסית הרבה בלגן. גם פה אתם רואים, יש קצת לכלוך וזה, אבל סך הכל, תחינה מאוד מהירה, מאוד טובה, אחידות מאוד טובה של התחינה, אני מאוד נהנה איתה, סך הכל מתכנה כמו שהיא מהקופסה, מאוד טובה, הסכינים לא הכי טובים שיש, אבל אין ספק שזה 83 מילימטר וזה סכינים ענקיים, מפלצות, תוכנים מאוד מהר ומאוד טוב, אבל עדיין איפשהו זה לא מרגיש בסכינים המקוריות שמגיעים, לא מרגיש 100% סכינים שטוחים, שטוחות, אפשר, לא משנה. יש קצת טעמים כזה של סכינים קונים, אז בוא נגיד שאם אתה out of the box, היא איפשהו נמצאת באמצע בין אניש לבין ספשליטה או אטום או כל השטוחות האחרות. אבל טוב סך הכל. טעמים יותר בולטים מבקוני, אבל יותר הולך לכיוון המתוקים. אבל באמת, באמת, out of the box, גם בשביל המחיר, גם זה, מתכנה מאוד מאוד טובה, מאוד איכותית, בנויה טוב. חיסרון אחד שאני רואה, וגם הרבה מדגישים אותו, כל העניין של הקבל מהצד, וגם אין מגן לקבל, אז לא ברור מה הם חשבו, אבל עושה רושם שזה יכול בקלות לזוז ולהתנתק ופחות טוב. הכפתור בצד מאוד מאוד נוח שהמכונה מחוברת, הכפתור פה מואר, אתה יודע שהיא מחוברת, מאוד נוח פה בצד במקום הכפתור שהיה כאן ב-DF64, ואפשר לחבר פה גם פורטה פילטר, אני אישית פחות מתחבר, זה גם קצת זז, אמנם הגומי מחזיק, אבל פחות מוצלח. מה שאני רוצה יותר לדבר עליו עכשיו זה בעצם השדרוג שעשיתי לה, שזה סכינים SSP, מולטי פרפס, רד ספיד. יש להם לא מולטי פרפס, איוניפורמטי. מולטי פרפס גם מתאים לפילטר ודברים כאלה. זה היוניפורמטי, זה בעיקר לאספרסו. אני אישית משתמש במתכנות החשמליות רק לאספרסו, מפילטר בקומנדנטה, סיפור אחר. בכל מקרה, רד ספיד, היוניפורמטי, מתאים לאספרסו. אתמול קיבלתי אותה, אתמול החלפתי, אז
הנה, אלה הסכינים בעצם המקוריים שמגיעים. הסכינים של SSP עשויים מחומרים שונים. החתך בעצם של איך שהסכינים בנויים שונה. ואני יכול להגיד שכבר מהתחינה הראשונה אפשר להרגיש שכן, זה יש פחות גוף, אבל הטעמים הרבה יותר מובחנים והרבה יותר בולטים. שוב, אני מדבר פה על כליות בהירות יחסית, זה הרבה יותר בולט והרבה יותר מודגש. עכשיו, אחרי ששמנו את ה-SSP, אפשר באמת להתחיל לדבר על ההשוואות. אין מה להשוות את המטחנה הזאת לניש. ניש מטחנה סכינים קונים, זאת מטחנה סכינים שטוחים. סכינים שטוחים וסכינים קונים, עדיף לא להשוות. בטח ובטח עכשיו עם ה-SSP, עולם אחר. הניש מטחנה שהיא מאוד קלה, בעיקר השימוש מאוד נוחה, כל ה-workflow איתה מאוד מאוד טוב, היא תתאים יותר לקליות בינוניות, כהות, טעמים שוקולדים, טעמים מתוקים. סכינים שטוחים יותר תתאים בסופו של דבר, ובאמת קליות בינוניות ומטה, בהירות, כדי יותר להדגיש את הטעמים הפירותיים. אני כבר תקופה ארוכה עם הניש, אני מאוד אוהב אותה, ואני שותה המון קליות בהירות, היא גם טובה בבהירות, אבל קשה מאוד להבחין שם בכל הטעמים. פה אחרי יום אחד של שימוש עם אותם קליות בהירות שאני עובד כבר תקופה, פתאום אתה מקבל הרבה מאוד הבחנה בין כל הטעמים, ובאמת אפשר לשים לב אם זה קצת יותר עדרים או קצת יותר, לא יודע, פירות אדומים או כל דבר אחר, באמת קל יותר ונוח יותר להבחין בין הטעמים. הגוף הרבה יותר דליל, הרבה פחות קרמה, לעומת ניש ובכלל סכינים קוניות, אבל זה לא אומר שזה לא טוב. אני אישית חושב שגוף וקרמה זה overrated. זה שהאספרסו לא נראה צמיגי וכמו מילקשייק, זה לא אומר שהוא לא טוב. אז זהו, זה מה שאני חושב שההבדל העיקרי. יש פה הבחנה מאוד גדולה בין הטעמים. כיף מאוד לטעום קפה, כיף מאוד לשתות קפה. הוא מקבל קצת טוויסט אחר לגמרי. אני אישית חושב שהמטחנה הזאת טובה, אבל ברגע ששמים לה את ה-SSP, היא הופכת להיות מטחנה מצוינת, באמת ברמה הגבוהה. ימים יגידו עניין לטווח הארוך של המטחנה הזאת, כי שוב, היא חדשה בשוק, עוד לא השתמשו בה מספיק זמן כדי להגיד לטווח הארוך איך היא מחזיקה. היא נראית בנויה חזק מאוד ושתחזיק טוב מאוד. זהו. אז זאת דעתי על המטחנה הזאת. אני חושב שמאוד שווה את הכסף ומאוד שווה השדרוג הזה עם ה-SSP, למרות שמי שלא לחוץ לו, הסכינים המקוריות לא גרועות, הן בסדר גמור, אבל הן פחות נותנות טעמים של סכינים שטוחים. הן איפשהו באמצע, אבל גם מאוד טוב. יחסית אין לה הרבה ריטנשן, אני חושב שלניש יש פחות, אבל בוא נגיד שאחרי שניקיתי אותה, אחרי שעבדתי איתה יותר מחודש, אפשר גם לראות בסרטון שעשיתי, לא היה הרבה לכלוך והיה קל מאוד ומהיר מאוד לנקות אותה. אז זה אומר שבעצם אין שם הרבה ריטנשן. וגם זה בהתחלה, בתחינות הראשונות, הריטנשן שהיה לה זה היה 0.3-0.2, אחר כך זה כבר כמעט בול או 0.1, שלדעתי זה יפה מאוד, כי zero retention אין אף פעם. אז לסכם, מטחנה מאוד טובה, חזקה, לא צריך להשוות אותה לניש, טובה מאוד בכליות בהירות, בינוניות, בהירות, קל מאוד לכוון אותה, קל מאוד לעבוד איתה, עובדת מהר, לא רועשת, סך הכל עשו שיפורים, מטחנה מאוד חזקה. אז אני אישית מאוד ממליץ עליה, גם לדעתי מאוד יפה, אבל זה כבר עניין של טעם. וזהו, אז אם יש שאלות אתם יכולים לשאול, תרגישו חופשי, לכתוב לי וזה. אל תשכחו לעשות לייק, לסמן, לעקוב, גם באינסטגרם, גם ביוטיוב, ויאללה, שיהיה אחלה יום. סלמת.